שעשתה בני יהודה למכבי חיפה במחזור האחרון לפני 5 שנים, והשאלה היא מה היא תעשה להפועל חיפה. הלכה הזאת של קורץ' לחוץ, מה היא תעשה להפועל חיפה ב-90 הדקות שייכים שיש להפועל חיפה. חנן ממן עם כדור, בורחה נמצא שם בעמדה שלו, אבל הוא עוד לא מריב. עכשיו קורץ' מגיע אל הכדור הזה, זה נעדף, ושריקה של רועי רנשרייבר על נגיעה. סטויקוביץ' נשאר בשער, הנגיחה היא לחוץ. עוד תזכורת, בחירת השחקן המצטיין. בנגיעה לממן, התקפה יפה של חיפה, הנה ממן מגביה ברגל שמאל, יעקו יוצא, ויעקו יוצא לא טוב! הנה השוויון של הפועל חיפה! ממן, הטיה טובה, עוד הגבהה לרחבה, הנגיחה הזאת של קורץ' הולכת החוצה. הרביטמן אומר לו, למה לא עזבת לי? להפועל חיפה הערב, היא באה מדריבל, אני רגע חשבתי שמסי נמצא שם, ועכשיו ההזדמנות, קורץ' מבקיע! 2-1, יש עוד שתי... פוגלית, שלומי הרביטמן, אובן עליו, בגה עם הכדור הזה לעבר קורץ', כדור מצוין, קורץ', החוצה. התקפה הראשונה של הפועל חיפה, והמגינים שיצאו קדימה. וממן עם הכדור החופשי הזה, הרביטמן מוריד, והכדור לא עבר את הקו, הוא גושם עם ההרחקה. זה היה ביצדון טרנר להפועל באר שבע 1-0, ועכשיו קורץ' בתוך הרחבה צריך למסור, וקורץ' מנסה לבעוט, והוא מקפיץ את הכדור קצת גבוה מדי. להפועל חיפה, רוצ'ט מקפיץ את הכדור, שער 1-0 להפועל חיפה. דור של מלול, נגיחה לידיים של קליימן. אנס דבור עם הקרן להפועל חיפה, כדור טוב, אבל הנגיחה. כדור טוב לקורץ', קורץ' בועט, קורץ' לא כובש! וואי וואי וואי